שלום, צהריים טובים. שלום לחברת הכנסת שלי חימוביץ, מה שלומך? שלום, מנחם, מצוין, תודה. אני מתחיל עם חידון קצר. מי אמר למי את המשפט הבא? במנהיגות הפוליטית שקיימת כיום במדינת ישראל, יש אנשים אגונים שמכבדים הסכמים ולא הולכים אחרי פופוליזם זול. מבחינתי, זה לא משנה אם זה גבר או אישה, יש נשים שהן מצוינות ויש גברים שהם לא טובים. מי אמר למי ובאיזה הקשר? אין לי מושג, אבל כנראה שזה אמור להיות מישהו שוביניסט, אם הוא אומר דבר כזה. זאת אומרת, כי זה בטח איפכא מסתברא. או, הפוך על הפוך, כבר סיבכת אותי איתו, אבל... אין לי מושג. גפני, עלייך. אני שמחה לשמוע, כי גם אני מעריכה אותו. אז זהו, זה מדהים. מה פשר החיבה הדתית הזאת גם לגפני, אבל כל חברי הכנסת החרדים ודתיים? טוב, עם גפני באופן ספציפי, זה מערכת יחסים שהתחילה עוד כשהייתי עיתונאית. וריאנתי אותו כמה וכמה פעמים, עוד בימי הרדיו, עוד לפני הטלוויזיה אפילו, ואני זוכרת שכל פעם הוא שיבח אותי על הגינותי. וריאנתי אותו על דברים שהיו חשובים לי, על עניינים חברתיים וכלכליים. עכשיו, באופן כללי, השותפות הפרלמנטרית שלי לאורך 6.5 השנים שבהם הייתי חברת כנסת, הייתה תמיד עניינית, כלומר עם אנשים שאני יכולה לייצר איתם מכנה משותף כדי להשיג מטרה מסוימת. מי שחנך אותי בוועדת הכספים היה יו"ר ועדת הכספים בשעתו, הרב ליצמן. הוא היה יו"ר ועדת כספים, אני הייתי חברה טריה בוועדת כספים לפני יותר מ6 שנים, הוא פשוט לימד אותי איך לעבוד ואיך להשיג תוצאות בוועדת כספים, ופעלנו בברית מדהימה, היינו רביעייה שפעלה יחד בקדנציה הקודמת שלי כחברת כנסת, ברביעייה הזאת היו ליצמן, ג'ומס, רובי ריבלין, יו"ר הכנסת, ואנוכי, וכרביעייה באמת השגנו המון דברים לטובת הציבור. עכשיו, אני משתפת פעולה עם מי שמשתף איתי פעולה, וגפני כיו"ר ועדת הכספים בקדנציה הזאת היה בפירוש בעל ברית להרבה מאוד דברים. אתה יודע, אני אתן לך דוגמה. במאבק על החלוקה ההוגנת של רווחי הגז, שהיה מאבק לא פשוט בכלל, מה שכולם מכירים בתור שישינסקי, כי טייקוני הגז נלחמו בכל כוחם עם הרבה מאוד כסף, הרבה מאוד יחצנות, הרבה מאוד מודעות ממומנות בעיתון נגד חלוקה מחודשת, כדי שהם ימשיכו לגרוף את כל הרווחים. אמר יו"ר ועדת הכספים משה גפני, אני שמעתי שהקדוש ברוך הוא חילק את הגז הטבעי לבני האדם, לא שמעתי שהוא חילק אותו ליצחק תשובה באופן ספציפי. אז הנה מהמקום שלו, מהמקום שלו, הוא מתחבר אליי באג'נדה, ומכאן אנחנו יכולים ללכת יחד ולשתף פעולה, וזה לא המקום היחיד. לא רק חברי כנסת חרדים, גם חלקי מהימין, יש לך איזה בסיס של קשר? תלוי, יש לי גבולות, כן. מי שכהניסט למשל, אני לא אשתף איתו פעולה, אבל למשל עם חבר הכנסת אריה אלדד, שהוא לוחם אותנטי בשחיתות, חוקקתי את החוק להגנה לעובדים חושפי שחיתויות. זה חוק מאוד חשוב, שנותן מטריית הגנה לעובד שהתריע על עוול, על שחיתות, על נורמות מקולקלות במקום העבודה שלו, ואחר כך באים איתו חשבון. זה חוק שנותן לו מעטפת הגנה. את זה חוקקתי עם אריה אלדד, וזה היה מצוין, לא הייתה לי שום בעיה. עכשיו, בוא נעבור לבחור בשם יאיר לפיד. הוא שואל שאלה, איפה הכסף? והוא מפנה את התשובה, כנראה לחרדים, לדתיים. אולי את שיודעת בדיוק יותר טוב ממני וממנו, איפה הכסף? תעני לו. קודם כל, אני לא מתכתבת לא עם לפיד ולא עם קדימה, ובוודאי לא עם מרץ, והם לא היריבים שלי. יש לי יריב אחד, קוראים לו בנימין נתניהו, עליו אני קוראת תיגר. אני רוצה להחליף אותו בראשות הממשלה. בסוגריים שמעתי שיש הערכה, ישנה הערכה הדדית ביניכם. סוגריים. תראה, מה זה הערכה הדדית? יש לי ביקורת קשה וחמורה עליו, ואני חושבת שאני המצליפה מספר אחת בבנימין נתניהו. יש דבר אחד שאני מוכנה, שאני מכירה בו. הוא אידיאולוג. הוא אידיאולוג ימני קיצוני, קודם כל במובן הכלכלי, הוא קפיטליסט קיצוני, תצ'ריסט של תחילת שנות ה-80, דבק באמונתו בכל כוחו, הוא שוגה שגיאה קשה מאוד, שגיאה מוסרית וכלכלית להשקפת עולמי. והוא גם אידיאולוג מדיני מאוד ימני, לא בכדי אנחנו בכיפאון כבר כמה וכמה שנים, זה לא במקרה, זה לא כי הוא לא יודע לתפקד, זה כי הוא לא רוצה. לכן אולי מהמקום הזה שבו אני מתייחסת לדעב כבר פלוגתא האידיאולוגי, יכול להיות שמכאן אתה מקיש את עניין הכבוד ההדדי. יפה, אז בוא נעבור רגע ללפיד. הוא שואל איפה הכסף, כן. אצל הדתיים החרדים, אני מסתכל, אני לא רואה כסף, ואז איפה הכסף? תראה, אני מנסה להביא שיח חדש.
קודם כל, גם שאלה איפה הכסף היא שאלה שאני לא מתחברת אליה אידיאולוגית. איפה הכסף זה לא אג'נדה. יש קודם כל את התשתית. איך אנחנו רוצים לראות את החברה הישראלית? האם אנחנו רוצים לראות אותה כחברה שבה המדינה דואגת לאזרחיה? שיש לה אחריות כלפיהם, כמדינה שיש בה חלוקת משאבים הוגנת, לא מוחלטת, עשירים צריכים להמשיך להתעשר, אדם צריך להיות מתוגמל על כישרון ועל יזמות, ההון הוא מבורך, כל עוד הוא תורם למשק ומייצר מקומות עבודה, אבל אני רואה את המדינה כמדינה שיש בה איזון בין השוק החופשי לבין המדינה שאחראית על אזרחיה, מין איזון כזה שהוא בריא ונכון. ואם אנחנו רוצים לחיות במדינה שיש בה תחושת סולידריות וערבות הדדית וערכים בסיסיים של האתוס המכונן שלאורו אנחנו חיים כאן, ולכן השאלה, זה מתרגם כמובן לכל מיני סוגיות ספציפיות, אני לא משתתפת בדיון כשמדברים על חלוקת ההוגה במרכאות, אני רוצה להחריט את הדיון של קחו מהקבוצה הזאת ותנו לקבוצה הזאת, כי ככה הממשלות לדורותיהן שיסו אותנו אלה באלה ולא נתנו לנו לקיים את הדיון האמיתי על איך צריכה להיראות כלכלה הוגנת וחברה צודקת. הרי כל פעם תהיה קבוצה שבעיני קבוצה אחרת מקבלת יותר. בשעתו בתקופת הסדר הקיבוצים הייתה ביקורת מאוד קשה, למה נותנים להם? אז עכשיו תראה, יש לי ביקורת ספציפית על כספים שמועברים בעיניי באופן, אני לא אגיד לא לגיטימי, אבל הוא לא לרוחי. אבל הדיון הוא לא לקחת מהקבוצה הזאת ולתת לקבוצה הזאת, אלא דיון על הרחבה תקציבית, על חלוקת משאבים הוגנת, על שיטת מיסוי שהיום נתניהו לקח אותה למקום שבו... אצלך זה דיון שלי, יש אנשים שאצלם זה האשמה ואני דווקא... לא, זה דיון מאוד כבד, ואני חושבת שהשיסוי של קבוצה אחת בראותה מחבל בדיון הזה, והוא משרת אינטרסים של אליטות מאוד צרות, שרוצות שהממון יישאר כולו אצלן, ושכולנו נהיה עובדי קבלן ב-22 שקלים ו-4 אגורות לשעה. ברגע שמשסים קבוצה בקבוצה, בעצם מתפרק הדיון האמיתי על איך נראית כלכלה הוגנת. אנשים מתקדשים זה עם זה, יש המון שנאה, גוזרים קופון פוליטי, שופכים נפט על הבערה הזאת של השסע בתוכנו, ויש שסעים, ערבים יהודים, ימין שמאל, חרדים חילונים. אני לא רוצה לחדד את השסעים, אני רוצה לרפא אותם ולתקן אותם. בוא ניקח אותך למקום אחר שלי. אני זוכר מעריץ גדול של הכל דיבורים איתך, כשהיית מגישה שם אני איש רדיו, היית עושה כתבות גם כאן בערוץ 2, בעד השבת, בעד החרדים. היית הרבה יותר, כבר אז, עוד לפני הקדנציה שלך כפוליטיקאית, בעד, נקרא לזה, הדת היהודית, או המתנות שהדת היהודית העניקה, כמו למשל השבת, שאת אומרת כאן בספר, שזו המתנה הגדולה ביותר שהדת היהודית נתנה. תראה, קודם כל בואו נעביר את הדברים, אני חילונית. כן. השקפת העולם שלי הבסיסית יונקת מכל מיני מקורות, אבל היא יונקת גם ממקורות אוניברסליים, כמובן, הסוציאל דמוקרטיה, ההומניזם, אלה דברים שבאים מהעולם החילוני. הציונות בוודאי נתפסה, ודאי נתפסת היום בעיני רוב החרדים כסוג של חילון. אבל... לא רוב, אבל לא נורא. כבר לא רוב. נכון, אני מסכימה איתך, אבל בוודאי שהציונות נחשבה, הייתה באה מתוך החילון שהיה ההפך מחרדיות, והחרדיות והחילון חידדו אלה את אלה, כי הרי בעבר כל היהודים היו שומרי מצוות. נכון, כמו למשל ההורים שלך, נכון? ההורים, הסבים והסבתות שלי היו שומרי מצוות כמובן, וגם ההורים שלי בילדותם. אפילו חרדים אמרו לי. המשפחה של אבא שלי הייתה משפחה חרדית עם הרבה מאוד ילדים, חיו בלודג'. המשפחה של אמא שלי גם הייתה שומרת מצוות, אבל יותר מתכתבת עם העולם החילוני. אבל שני ההורים שלי עברו, הם שניהם ניצולי שואה, הם עברו מוראות קשים ביותר, אבי זכרונו לברכה ואמי תיבדל לחיים ארוכים, ואני חושבת שהם יצאו מהשואה באור שיניהם כיהודים מוצלים, אחרי שכל הסבים והסבתות שלי נסקו בשואה וכל משפחותיהם, הם יצאו עם כעס, כן. כלפי אלוהים, הם התכתבו איתו, הם שוחחו איתו, הם אמרו לו, לא יכול להיות שאתה קיים אם עשית את הדברים הנוראים האלה, וההורים שלי גידלו אותי באופן חילוני לחלוטין. הדור השני הוא הרבה יותר סובלני ופתוח, וכבר מוכן לראות את המורשת ההיסטורית של אלפי שנים לאחור, ככה אני רואה את עצמי. ומה מחבר באמת אותך לשורשים היהודיים? תראה, קודם כל,
אמרתי שאני יונקת מכמה מקורות, אני ציונית, אני סוציאל דמוקרטית, אני יהודייה באופן עמוק ביותר, כל הקיום שלי הוא אף פעם אני לא מוכנה לראות בני אדם כמשהו שנולד עכשיו ויעלם אחרי מותו, אלא כחלק משרשרת היסטורית, ואני חלק מהמורשת של העם היהודי, גם בגורל האישי, גם בגורל המשפחתי, וגם בהיסטוריה המתועדת, וגם במקורות, והמון פעמים אני שואבת מהמקורות השראה לחקיקה שהיא חקיקה חילונית כמו, לגמרי. כמו למשל? כמו למשל, השבת, כמו שאמרת, מדובר כאן באמת במתנה המופלאה ביותר שהעם היהודי העניק לאנושות. תחשוב על זה, שזה היה לפני אלפי שנים, לפני יותר מ-3,000 שנה. לפני יותר מ-3,000 שנה, על רקע עולם פרימיטיבי ונבער מדעת, עבודת אלילים, עבדות, חברה מאוד מרובדת, פתאום מגיע הצו האלוקי הזה שאומר, אתה חייב יום מנוחה בשבוע. חייב לנוח, לא משנה מה אתה חייב. עכשיו, לא רק אתה, לא רק כל משפחתך אתה האדון, אלא גם העבד והאמה והגר ואפילו הבהמה, כולם זכאים ליום מנוחה אחד בשבוע על פי ציווי אלוקי. עכשיו, זה דבר, תחשוב. את כותבת, החוק נרמס ברגע גסה, מאות אלפי בני אדם ננצים בעל כורחם לעבוד בשבת. זו המתנה הטובה ביותר, כמו שאת אומרת, שהדת נתנה בספר שלך, אנחנו. וגם עבד עברי, נכון? מצאת שם כל מיני נושאים מהעניין הזה של עבד עברי, שזה גם חוק סוציאלי, אז ממש לקחת את העניין הזה בצורה מאוד מעניינת. תראה, עבד עברי, אתה קורא ואתה מתפלץ, כי אתה רואה הנחיות, מה לעשות עם שפחה בת 12, וכולך מתרעם וזועק על עצם העבדות. אבל מצד שני, אתה מבין את התפיסה ההומניסטית המאוד חריגה, שוב, יחסית לאותה תקופה, שגם בכל זאת מאדירה את החופש, ומגנה את העבד שרוצה להישאר עם אדונו, ואומר, אהבתי את אדוני, ורוצעת את רגלו. אגב, זה גם נותן לי השראה לחקיקות. למשל, החוק שלי שאוסר לקיחת פקדונות מעובד. כן. הרי אתה יודע, לפעמים מחזיקים עובד בכוח, לוקחים ממנו כסף כפקדון, כדי שהוא לא יעזוב לפני הזמן. ואז כונסים אותו בכסף שנמצא כפקדון אצל המעסיק. זה דבר שביטלתי אותו בחקיקה שעשיתי. שוב, זה אותו דבר, זה כמו לרצוע את רגלו של העבד. יש המון דברים שמעוררים השראה, ולפעמים, ואגב, השבת, שזה אי אפשר תאר במילים את הנאורות של החוק הזה, תורגמה גם לחוק חילוני, לחוק שעות עבודה ומנוחה. כן. לכן אני לפעמים רואה במאבק בין חילונים לדתיים על עניין השבת, החילונים ניצחו אגב, שלא יהיו יבנות. היום 700,000 איש עובדים בשבת. האם זה ניצחון? זה ניצחון פירוס במידה רבה. מה קורה אצלך בבית בשבת עם הילדים? מה זה אווירת השבת בבית משפחת יחימוביץ? או שמשהו רגוע ומנוחה רגועה? קודם כל אני עובדת כל הזמן, לצערי. אני מאוד מקנה בעמיתי, נכון, אני מאוד מקנה בעמיתי שומרי המצוות, שפשוט יורד המסך ובציווי הם חייבים להפסיק לעבוד, אז אני לא נהנה. את יודעת לעשות קאט, שבת, לא לשמור, לסגור טלפון, לא עם הילדים. כמה זמן עוד יש לנו? שתי דקות, אני רוצה עוד כמה ימים, כן. אני חייב לספר לך משהו, ממש, השבוע נפגשתי עם שר החוץ האוסטרלי, בוב קאר, שהוא סוציאל דמוקרט, ישבנו, דיברנו שיחה מאוד ארוכה, בארבע עיניים, על סוציאל דמוקרטיה וכו', ואז בסוף כשהוא ליווה אותי לדלת, הוא אמר לי, אבל יש לי בשבילך את ההצעה הכי טובה, ואז הוא המם אותי, הוא אמר לי, תעבדי 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה. אמרתי לו, מה? הרי תמיד מייעצים לי, תורידי קצת טורים, תעבדי פחות, תנוחי, הוא אומר לי, לא, אם בשבת מתחשק לך ללכת לים, אמרתי לו שאני גרה ליד הים, אל תלכי, תמשיכי לעבוד, יש לך משימה מאוד חשובה. עכשיו, זה דבר שבשבילנו הוא נשמע כפירה. הוא נשמע דברי כפירה, גם כיהודים וגם כאנשים סוציאליים. כי אנחנו מבינים שהאדם הוא לא עבד שצריך לעבוד 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. ויש כאן איזה כרסום באמת בדבר כל כך בסיסי הזה. אני כן משתדלת לנרמל את השבת. בטח כשהבן שלי חוזר מהצבא, בשישי בבוקר אני מבשלת בטירוף כמויות אדירות. יפה, מה למשל? הכל, אני בשלנית נפלאה. זה דבר שמעט יודעים עליי, אבל אם יש דבר שאני מבטיחה לך שאני יודעת לעשות בצורה מעולה, זה לבשל. באמת? אני מגיע לשבת. אני הולכת לשוק ביום שישי בבוקר, מבשלת, במיוחד כשהבן שלי מגיע, ואנחנו מנסים לנרמל ולהוריד טורים כמה שאפשר, לא תמיד אני מצליחה. אז מה נאחל לך? באמת
עוד 5 שנים, איפה את רוצה להיות? כיוון שאני עומדת בראש המפלגה השנייה בגודלה שנוגסת ומצמצמת פערים בסקרים בינה לבין ראש הממשלה, כמובן שהשאיפה שלי היא להרכיב את הממשלה הבאה, כשמפלגת העבודה היא המפלגה הגדולה ביותר בראשותי, ולכונן כאן ממשלה שתדאג באמת לאזרחים שלה, ושתדאג באמת שהחיים שלנו לא יהיו סתם חיים של הישרדות, אלא שבת. חיים בחברת מופת. כן? גם יום מנוחה שבועי זה חלק מהעניין. שלי חירוביץ, תודה רבה שהגעת, ושבת שלום. תודה, שבת שלום.